שמנופוביה, נתקלת בה... שמנופוביה? כן, נתקלת במונח הזה? חנופוביה אני יודע מה זה, פחד מהכבישים. אז מה, שמנופוביה זה פחד פשוט... פחד משמנים? כן, יחס שונה לשמנים. יחס, אוקיי. ויכול להיות שזה נובע מפחד איתנו שניים, דוקטור, עורך הדין, עודד פלר, אגודה לזכויות האזרח, ודוקטור אילנית מאלר, את מומחית לכירורגיה כללית, בין היתר גם מתמחה בקיצורי קיבה. אז קודם כל ספר לנו... השמנופוביה הזאת שהגדרתי, איפה אתה נתקל בזה ומה מהות התביעה? כן, אני חייב להגיד, זה רעיון קצת שונה מבדרך כלל, כמו שאתם מבינים, אני פה מדבר כעורך דין מהאגודה לזכויות האזרח, אבל גם כאדם שמן. ובעצם אני גם מספר מה הצד הענייני של זה, אבל גם מעיד על עצמי. אנשים שמנים נתקלים ביחס אחר כשהם מגיעים לקבל טיפול רפואי. רופאים, ולא משנה, בשלל דיסציפלינות. לא רק שהם מגיעים לקבל טיפול רפואי. לא רק שהם מקבלים טיפול רפואי, אבל על זה אנחנו מדברים הפעם בפנייה שלנו, של האגודה. הם מגיעים לרופא, ולא משנה באיזה דיסציפלינה, זה יכול להיות רופא שיניים, או רופא אור, או אורתופד, או כל רופא אחר, ועניין משקלם שהוא נוכח, הוא נמצא שם, אנשים שמנים, רואים שהם שמנים, הוא מיד על השולחן. אפשר לדבר עליו, אפשר להעיר, אפשר לומר אמירות מעליבות, וכל מיני דברים שהם לא רלוונטיים בדרך כלל לטיפול עצמו. רופאים רואים את עצמם חופשיים להגיד למטופלים שמנים כל מיני דברים, ובפנייה שלנו ששלחנו להסתדרות הרפואית, אנחנו מונים כל מיני דוגמאות שהגיעו אלינו. מרופא אור שאומר למטופלת בתום הטיפול, ככה מצביע על ממדי גופה, מסמן לה כמה היא גדולה ואומר ותטפלי גם בזה. רופא שיניים שאומר למטופל בתום טיפול שלאחריו צריך להמתין 30 דקות לפני שחוזרים לאכול, אתה לא תעמוד בזה, נכון? רופא כללי שמגיעים אליו לטיפול במוקד שמצביע לאדם שמתלונן על כאב אורתופדי על הבטן ואומר ומה עושים עם הדבר הזה. וכל מיני תופעות מהסוג הזה שאין שום עדות שהדברים האלה גורמים למישהו לרדת ולו גרם אחד. התוצאה היא שהמטופל השמן בסופו של דבר אחד משניים. או שהוא לא יחזור לאותו רופא, או שהוא יחשוב 10 פעמים לפני שהוא יחזור לאותו מקום, או שימנע ממנו הטיפול הרפואי. אבל אתה חושב שזה מטרה, אני לא חושב מטרה להעליב, אם אתה בא חלילה. אם אתה בא לרופא, גם אם זה לא רופא שקשור אורתופד נגד צורך העניין, והוא רופא, והוא רואה את מצבך, הוא אומר לך שזה לא טוב לבריאות שלך, אני רופא, אבל יכול להיות שאני אורתופד, וזה הדרך שלי להגיד לך, תשמע, בוא תדע גם לזה, כי אני רופא ואני דואג לך במכלול, לא רק בבעיה בברך. העניין הוא... כי אתה גם מכביד על הברך שלך באותו זמן. יכול מאוד להיות. אף אחד לא מכחיש, גם לא אנחנו, גם לא אני, שהשמנה קשורה לענייני בריאות. זאת אומרת, יש תופעות בריאותיות מסוימות, סוכרת ולחץ דם ובעיות לב, שכרוכות שנובעות מהשמנה, יחד עם זה. הרופא המזדמן, אפילו רופא שחוזרים אליו לכמה טיפולים בנושא מאוד מסוים, לא תמיד בקי, לא בתיק הרפואי, לא בהיסטוריה, לא ברקע להשמנה, הוא לא יודע את הסיבות, הוא לא יודע הרבה מאוד דברים שאמורים להשפיע על העצות שהוא עושה. היום דני שבסופו של דבר הרופא, כשהוא אומר את מה שהוא אומר, הוא לא רק אומר את זה בתור רופא. הוא אומר את זה משום שהוא חי בסביבה, בחברה שלנו, בסביבה שלנו, הוא יודע איך מתייחסים לשמנים. התפיסה החברתית ביחס לשמנים, שאליה אנחנו גם עומדים בפנייה שלנו, היא כזו שהשמנה היא כישלון. האדם השמן הוא אדם עם פגם אישיותי. הוא בן אדם כזה שאין לו כוח רצון מספיק. הוא לא מסוגל לקבל החלטות. אתה אומר, זה מה שככה החברה רואה את השמן. הרי אתם כולכם יודעים, כולנו מכירים את כל אותן כתבות, כתבות ההצלחה הגדולה. מישהו שירד במשקל עשה דיאטה מאוד גדולה והוא הצליח. אנחנו רואים את האנשים שמגיעים אל דוקטור מאלר, למשל, אלייך הם מגיעים כבר אחרי שהם קיבלו את ההחלטה מסיבה בריאותית או מסיבה אסתטית לרדת במשקל. את נתקלת בסיפורים כאלה של אנשים? הרי אני מניחה שאת משוחחת איתם לפני על ההחלטה. כשאלה הם מגיעים, הם כבר מגיעים בעצם שלמים עם ההחלטה שהם הבינו שהם סובלים ממחלת ההשמנה ושיש לה פתרון, שאולי אחד הפתרונות הוא כירורגי, והם באים לשמוע על הפתרון והם כבר באים בשלים. ולכן כשהם מגיעים אליי, אני פחות נתקלת בסיפורים. אני לא צריכה לבשר להם, תקשיב, אתה סובל מעודף משקל, יש לזה משמעות בריאותית. אותה את לא בקטע שאני מבשר, את מטפלת. אני מטפלת. אבל אם אני מגיעה אלייך עכשיו ואני רוצה לעשות ניתוח לקיצור קיבה, האם את תאירי לי על זה שיש לי חור בשן? ברור שלא. אבל אני כן אעדכן אותך בסטטיסטיקה שמה זה אומר להיות עם עודף משקל משמעותי. וזה מה שאני חושבת צריכים כן הרופאים לעשות בצורה נכונה, בצורה רגישה. לא, איזה רופאים? אני חושבת שהיום לרוב הרופאים אין רופאי משפחה שהם באמת בקשר קבוע איתם, גם רופאי משפחה, הזמן שיש לכל מטופל הוא קצר. מבחינתי, רופא משפחה שבא אליו מטופל עם עודף משקל, חייב לידע אותו, חייב להאיר את עיניו. לגבי הנתונים הסטטיסטיים של מה זה אומר השמנה, שזה מחלה לכל דבר. אני חושב שזה גם עודד יסכים, שרופא משפחה שלך, מותר להגיד לך, תשמע,
אתה שמן מדי, זה לא בריא לך, אתה צריך לרדת במשקל, זה עניין בריאותי, עזוב רגע את העניין האסתטי, זה עניין בריאותי, כי אתה יודע, אף אחד לא אומר ששמן זה לא יפה. זה רק לא בריא. וזה שאתה מגיע לרופא משפחה, אבל כשאתה מגיע לרופא האור שלך, להוריד איזה צלקת, מה הוא מתערב לי? מה אכפת לו אם אני בעודף משקל או בחוסר משקל? זו הטענה. אז קודם כל, גם ברפואת אור וגם ברפואה אורתופדית, ובהרבה דיסציפלינות אחרות, יש ממשק עם הנושא של בעיות שקשורות לדיסציפלינות אחרות ומוחמרות על ידי ההשמנה. אז למשל, בן אדם שהולך לעבור ניתוח ברך, אם האורתופד שלו לא יגיד לו, אתה סובל מעודף משקל וינתח אותו, ויעשה רק, יסתכל ככה ויעשה רק את הניתוח, הסיכוי של הניתוח להצליח יורד באופן משמעותי. יש לי דוגמה נורא דומה לזה. תראה לי, כל רופא שאתה בא אליו, גם אם זה רופא עיניים, הוא שואל אותך שאלה אם אתה מעשן. אם אתה מעשן, בדיוק אותו דבר, זה שתי סיבות המוות המובילות הניתנות למניעה. זאת אומרת, תמיד שואל אותי, כל רופא שואל אותי אם אתה מעשן. כל רופא שאני הולך. נכון, זה סיבת מוות מובילה שניתנת למניעה. כי רופאים, אם לא נעשה את זה, אז לא בצורה שנזיפה, אלא בצורה עדינה, להכיר את המטופל, להבין, לגשש אם הוא רוצה לשמוע, אם הוא מוכן לשמוע. לעשות את זה כמובן בתבונה, אבל כן להאיר את עיניו ולעורר את המודעות לבעיה שהיא בעיה אמיתית. זה שלל של מחלות שקשורות להשמנה. זה סוכרת, זה יתר לחץ דם, זה שומנים בדם, זה מחלות לב, זה אירועים מוחיים, זה סרטן, וזה קיצור בתוחלת חיים. זה משפט אחרון שלך? כן. איש לא אומר שלא צריך, להעיר, ורופא המשפחה למשל יכול להיות האדם המתאים שמכיר את המטופל ויודע את מכלול ההיבטים, אבל לא הרופא המזדמן, וגם לא הרופא שזה לא קשור לעניין. זה לא, אני לא חושב שיש איזשהו מחקרים שמראים שיש איזשהו חולה שישיל ממשקלו בעקבות ההערות האלה. ורק אני אגיד מה אנחנו מבקשים. אנחנו פנינו בעניין הזה להסתדרות הרפואית, לוועדת האתיקה של הסתדרות הרפואית, וביקשנו, כמו שיש במדינות אחרות, לקבוע כללי אתיקה לרופאים. מה עושים כשמגיע מטופל שמן? איך מתייחסים אליו? מה מותר ומה אסור? תודה רבה לכם. תודה רבה. ואתם מוזמנים להישאר איתנו כדי לשמוע עם סגית הורוביץ. מה עושים?